ערב טוב לכולם. משנכנס אדר מרבים בשמחה, נכנסנו היום לחודש אדר שני. נדבר על ענייני ההכנה לפורים, כך ראיתי כתוב במודעה. נדבר קצת בענייני הפורים, וכמובן נקדיש את השיעור לעילוי נשמת משה אוריאל, זכרו לברכה, בן אסנת תחיה. הנושא שאני רוצה לדבר עליו זה ארבעת המצוות שיש לנו ביום הפורים, הבא לנו לטובה בעוד שבועיים מהיום. אני רוצה קצת לדבר על הנושא של פורים ולחבר אותו אל רבי משה אוריאל, זכרונו לברכה, יצחקי, ולראות עד כמה הדברים מתאימים אל המנוח, זכרונו לברכה. כדי להבין לאיפה אני חותר להגיע, אני רוצה לעמוד על נקודה אחת שקשורה למצווה הראשונה שקיימנו בשבת האחרונה, היא המצווה של קריאת מחצית השקל. זה המצווה שקראנו השבת הראשונה של חודש אדר, משמיעים על השקלים ועל הכליים. אז קראנו בתורה פסוקים בפרשת כי תישא, שם אומרת התורה שכאשר רוצים למנות את בני ישראל כדי שלא יהיה בהם נגף, כל אחד ייתן מחצית השקל. אמנם לא חייבים למנות את עם ישראל במחצית שקלים, צריך רק אסור למנות אותם מספרית, יכולים למנות אותם בכל דבר שהוא אמצעי. פעם פקדו אותם בחרסים, פעם פקדו אותם בטלאים, לא חייב להיות דווקא במחצית השקל. כאן, במשכן, הייתה התרומה בדווקא מחצית השקל. כאן התורה ציוותה דווקא להביא מחצית השקל, ופעמיים נתנו מחציות שקל, אומר רש"י. פעם אחת בפרשת השבוע שלנו, לאחר חטא העגל, טיבה הקדוש ברוך הוא למנות את בני ישראל, וכל אחד ואחד נתן מחצית השקל, ועשו מזה את העדנים למשכן, זאת הייתה התרומה הראשונה, והתרומה השנייה הייתה תרומה של מחצית השקל, שלקחו ממנה כסף לקורבנות ציבור. זה המניין שמופיע בפרשת במדבר. פרשת במדבר שוב מונים את בני ישראל, אומר רש"י, ושם היה מחצית השקל שהלך לקורבנות ציבור. אני רוצה לעמוד על מה שחז"ל מדברים על מחצית השקל שיש לנו בפרשת השבוע שקראנו, פרשת שקלים, פרשת כי תישא, זה נושא חטא העגל. כדי לבאר את הדברים צריכים להביא כמה וכמה דעות, למה נסתווינו להביא מחצית השקל, העשיר לא ירבה והדל לא ימית, כולם נותנים מניין של מחצית השקל, למה לא לתת שקל שלם? אם אתה רוצה למנות אותם, למה דווקא מחצית השקל? מה מונח בעניין הזה של מחצית? כדי לבאר את הדברים, צריכים להביא כמה וכמה מדברי רבותינו במדרש. דעה אחת, אומרים חז"ל, היות ומחצית השקל באה לכפר על חטא העגל, והעגל נעשה בחצי היום, כמו שנאמר, ויהי כי בושש משה לרדת מן ההר, בושש בא שש, היות וחלפו שש שעות ואז עשו את העגל, ושש שעות זה מחצית היום, כי מחלקים את היום ל-12 שעות ואת הלילה ל-12 שעות, אז לכן שש שעות זה מחצית היום, אז לכן יביאו מחצית השקל לכפר על מה שעשו את העגל בחצי היום. דעה שנייה, אומרים חז"ל, למה מביאים מחצית השקל? מכיוון שנשים לא השתתפו בחטא העגל. אף אישה לא השתתפה בחטא העגל, וציין את זה שלמה המלך בספר קהלת, ואישה בכל אלה לא מצאתי, אומרים חז"ל, אף אישה לא אמרה אלה אלוהיך ישראל, והיות ונשים לא השתתפו בחטא העגל, האדם נקרא אדם שלם רק מתי שהוא נשוי. כל זמן שהאדם לא נשוי, הוא נחשב פלגה דגופה, כך אומרים חז"ל. כל השרוי בלא אישה, שרוי בלא ברכה, בלא טובה, אדם שהוא לא נשוי, הוא לא נקרא אדם שלם. אדם שלם
זכר ונקבה ברא אותם. אדם שלם זה אדם שיש לו אישה, זה שלמות של האדם. והיות ונשים לא השתתפו בחטא העגל, אומר שלמה המלך בקהלת, ואישה בכל אלה לא מצאתי, לכן אתה לא מביא שקל שלם, אלא מחצית, רק כנגד הגברים שהשתתפו בחטא העגל, ונשים לא השתתפו בחטא העגל, אז הן לא מביאות מחצית השקל. נו, תשאלו אותי למה לוי כן מביא, לוי גם לא השתתפו בחטא העגל, שאלה שמאירים אותה, לא נשנה שרי על הסוגיה הזאת. דבר נוסף, אומרים חז"ל, למה מביאים מחצית השקל? כי השקל, אומרת התורה, היה משקלו 20 גיר, היה משקלו 20 גירה. 20 גירה השקל, כך אומרת התורה. אם 20 גירה השקל, אז מחצית השקל הוא 10 גירה. אם אתה אומר ששקל הוא 20 גירה, אז מחציתו זה 10 גירה. והיות ועם ישראל עשה את העגל, והיות והוא עשה את העגל, הוא כפר בעשרת הדיברות, היות והוא כפר בעשרת הדיברות, לכן מביאים מחצית השקל שהוא כנגד 10 גירה, ו10 גירה זה כנגד 10 הדיברות. איפה יש 10 הדיברות? מופיע באבות דרבי נתן, אומרים חז"ל, שבשעה שעם ישראל עשה את העגל, משה רבינו ירד עם הלוחות, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו לא להוריד את הלוחות. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, תשאיר את הלוחות פה, אל תוריד אותם, אבל משה רבינו התעקש להוריד את הלוחות, הוא היה בטוח שבאותו רגע שהוא יוריד את הלוחות ועם ישראל יראה אותו יורד עם הלוחות, ינטשו את העגל, יעזבו את העגל וילכו למשה רבינו. אבל זה לא קרה. משה רבינו בא וראה את הריקודים ואת המחולות, ואז משה רבינו נאלץ לשבור את הלוחות. הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך רד כי שחט עמך, תשאיר את הלוחות פה ותרד למטה. כשמשה רבינו ירד למטה עם הלוחות, מיד קיבלו את פניו 70 זקנים, כך מופיע באבות דרבי נתן. קיבלו אותו 70 זקנים, ב-70 הזקנים החזיקו, באו למשה רבינו וראו שמשה רבינו רוצה להשליך את הלוחות, הם תפסו את הלוח שבין אדם לחברו. הלוח שבין אדם לחברו יש בו 5 דיברות, לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, יש בו 5 דיברות, הם תפסו את הלוח הזה ואמרו למשה רבינו, אתה לא שובר את זה. את הצד הזה אתה לא שובר. למה? אם עברו על לוח אחד של מה? של אנוכי, ולא יהיה לך, אלוהים אחרים על פניי, עברו על הלוח הזה. זה תשבור. מה זה נוגע ללוח השני שלא תרצח ולא תינע ולא תגנוב? למה לשבור את זה? הם אחזו בלוח הזה ולא רצו לתת למשה רבינו לשבור את הלוח הזה. עד שמשה רבינו גברה ידו, הוא הוציא את הלוחות משני אדם וזרק אותם. אמרו לו, משה, למה שברת את הצד הזה? הצד הזה זה צד שבין אדם לחברו, למה שברת אותם? אמר משה רבינו, תדע, אם אין בן אדם למקום, אין בן אדם לחברו. הלוחות הן צמודות, כמו שמסרו, אומרים חז"ל, בשעה של יסר, עבד אברהם, נתן לרבקה, מה הוא נתן לה? ועשים שני צמידים על ידיה, 10 זהב משקלם, אומרים שני צמידים על ידיה, כנגד שני לוחות הברית, צמידים מלשון צמודות, 10 זהב משקלם, כנגד 10 הדיברות. אז אליעזר נתן לרבקה, שני צמידים, 10 זהב משקלם, שני הצמידים האלה היה שני הצמידים שמכוונים כנגד שני לוחות הברית. אמר משה, הלוחות הן צמודות, אין דבר כזה שמישהו יש לו אנוכי ואין לו לא תרצח. אין דבר כזה, אחד שאין לו אנוכי גם אין לו לא תרצח, מי שאין לו אלוקים אין לו שום דבר. איך אמר אברהם אבינו, רק אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני. אף אחד לא, אם אין לו יראת שמיים, אם אין לו אנוכי השם אלוקיך, אז אין לו שום דבר, אז הוא גם יכול להרוג. ומיד באמת כך היה, הרגו את חור כידוע לכולם, חור נהרג. זה מה שאהרון הלך לעשות את העגל, אומרים חז"ל, היות והוא ראה את, את, את חור זבוח לפניו, אמר, אם יהרגו גם אותי, קוים בהם הפסוק, אם יהרג במקדש השם כהן ונביא, כמו שאומרת הגמרא בסנהדרין ז', ולא יהיה להם תקומה. אז לכן אמר אהרון, אני אלך יעשה פעולה כזאת רק כדי להציל את עם ישראל, זאת הייתה הכוונה שלו. אז המילה, כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת, שאם אין את הלוח הזה, אין את הלוח הזה, הלוחות הן צמודות אחת לשנייה. ואם אין את הלוח שבין אדם למקום, אין גם את הלוח שבין אדם לחברו. אם אין את בין אדם לחברו, אין גם בין אדם למקום. זוהי השלמות שבאה משני צדדים. וכך אומרים כל המפרשים, שהקדוש ברוך הוא סיבה לעשות שני כרובים, כרוב אחד מקצה מזה, וכרוב אחד מקצה מזה, אומרים חז"ל, שני הכרובים הם מבחינת בין אדם למקום ובין אדם לחברו. אלה הכרוב אחד קצה מזה וכרוב אחד מקצה מזה, כל אחד מסמל את המידות, הם שניהם פניהם איש על אחיו,
אין זה בלי זה, אין תורה שבכתב, אין מושג של בן אדם למקום בלי בן אדם לחברו, הם חייבים להיות צמודים אחד לשני. אמר משה רבינו לזקנים, אין אפשרות רק לשבור את הלוח שבן אדם למקום ולהותיר את הלוח שבן אדם לחברו. ברגע שאין בן אדם למקום, גם אין בן אדם לחברו. השלמות הזאת נעלמת, איננה קיימת עוד. ככה אמר משה רבינו ושבר את שני הלוחות. אז לכן, היות ועברו על עשרת הדברות, אף על פי שעברו רק על אנוכי ולא יאכל ולא תרצח, אבל אם אין לך זה אין כלום. אומרים חז"ל, לכן מביאים מחצית השקל, כי השקל הוא 20 גירה, ומחצית השקל הוא 10 גירה, אז זה כנגד זה, אז זה משלים אחד את השני. מצאנו כאן ביור נוסף לעניין הזה. עוד ביור, אומרים רבותינו, למה מביאים מחצית השקל? בגלל העניין של כפרת מכירת יוסף. מכירת יוסף זה הסיבה שבגללה אנחנו מביאים מחצית השקל. האחים מכרו את יוסף וכל אחד קיבל שתי כסף, כי מכרו אותו ב-20 כסף. אז לכן מביאים כל אחד ואחד, נותן את חלקו מחצית השקל, לחפר על מכירת יוסף. אלה הדברים שקושרים רבותינו את מחצית השקל, הן לחטא העגל מחד גיסא, והן למכירת יוסף מאידר גיסא, מחברים את שניהם בנושא הזה. אני רוצה ברשותכם רק לעמוד על הערה שמביא הספר שנקרא משך חוכמה בפרשת אחרי מות. המשך חוכמה בפרשת אחרי מות אומר שביום הכיפורים אנחנו אומרים כי אתה סלחן לישראל ומחולן לשבטי ישורון. כי אתה סלחן לישראל ומחלן לשבטי ישורון. שואל המשך חוכמה, אין לנו היום שבטי ישורון. אף אחד לא יודע מאיזה שבט הוא, חוץ משבט לוי, שבט הכהונה, הם יודעים ששייכים לשבט הזה. אבל חוץ מזה אף אחד לא יודע, תשאל מישהו, אתה מזבולון, אתה מיסחר, אתה מיהודה, אין לנו מידע מאיפה אנחנו. אז איך אתה אומר כי אתה סלחן לישראל ומוחלן לשבטי ישורון? אין להם שבטי ישורון, אנחנו לא יודעים, בעזרת השם במהרה יבוא משיח תתקנו, יגיד לכל אחד לאיזה שבט הוא משתייך, אבל אנחנו היום לא יודעים לאיזה שבט אנחנו משתייכים. אז מה אתה אומר כי אתה סלחן לישראל ומוחלן לשבטי ישורון? אומר המשך חוכמה בפרשת אחרי מות. היות וביום הכיפורים אנחנו מתוודים על עוונותינו, ביות ואנחנו מתוודים על אבונותינו, ישנם שני שורשי חטאים. שני שורשי חטאים שעד עצם היום הזה. שורש של העבירות שבן אדם לחברו הוא מכירת יוסף. שורש העבירות שבן אדם למקום הוא חטא העגל. זה השורשים. ויות ואתה הולך להתוודות ביום הכיפורים, ואתה הולך לדפוק על החזה שלך אין ספור פעמים ביום הכיפורים, אין באשמנו בגדנו, ואחר מכן על חטא 44 פעמים, ישנם השורשים נמצאים האחד בחטא העגל והשני במכירת יוסף, אלה שורשי החטאים. ולכן, עוד לפני שאנחנו מתוודים, אנחנו אומרים, כי אתה סלחן לישראל ומחלה לשבטי ישורון, ולכן אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיעביר אשמותינו בכל שנה ושנה, כי שני החטאים האלה הם שורשי החטאים, ואם אנחנו חוטאים היום, הכל יונק מאותם סיבות של פעם, אנחנו אשמים. אבל עם כל זה אנחנו נושאים איתנו את החבילות של הדורות הקודמים, ובגלל זה אנחנו ממשיכים את אותם חטאים. זה שאנחנו לא בסדר בבן אדם לחברו, זה בגלל שהאחים מכרו את יוסף. זה שאנחנו לא בסדר בבן אדם למקום, בגלל שהיה חטא העגל. אלה שני שורשי החטאים שנמצאים בתוכנו עד עצם היום הזה. עד כאן הדברים שכותב המשך חוכמה. אני רוצה ברשותכם להיכנס להסביר את הדברים, וללמוד דבר יפה מאוד בסייעתא דשמיא שיחבר אותנו לפורים, ונוכל לחבר את זה לרבי משה אוריאל, זכרו לברכה, ולראות עד כמה הדברים נפלאים. ישנו ספר נפלא על התורה, לא נמצא במחוזותינו, בארץ ישראל אני חושב שאין להשיג אותו. הספר נקרא בשם חן טוב. זה שם הספר, חן טוב. מחבר הספר הוא רבי טוביה הלוי. רבי טוביה הלוי היה בן דורו של מרן הבית יוסף. בספר חן טוב, כותב רבי יהודה הלוי פרשת וישב, רעיון יפה מאוד. הספר חן טוב בנוי על הסגנון של האלשיך הקדוש, הוא מביא 10-15 שאלות, הסגנון של אברבנאל 10-15 שאלות, וככה הוא בונה את הרעיון שלו, הוא אומר תירוץ, ואחרי זה הוא מיישב את כל השאלות כולם. סגנון מאוד מיוחד של הספר חן טוב. בפרשת וישב, כותב הספר חן טוב דבר מאוד יפה. אני רוצה להביא את זה פה בפניכם, כי אנחנו בעזרת השם נמצאים בחודש שהוא חודש אדר, שכידוע לכולם חודש אדר מכוון כנגד יוסף הצדיק, והיות הוא מכוון כנגד יוסף הצדיק, לכן גם ראוי להקדיש את השיעור לעניין הזה, אז בוא בעזרת השם נראה איך הוא מתחבר לעניין.
החיבור הקלאסי הידוע שהוא מחובר ליוסף הצדיק, היות ומזלו של החודש הזה הוא מזל דגים, זה המזל של חודש אדר, אין לנו שום, במגלגל המזלות, אין לנו שום מזל שהוא בזוג, חוץ מדגים. אמנם תגידו לי שמצאתם שיש לכם אוזניים, ומצאתם שיש לכם תאומים, אבל תאומים אתם לא יכולים לשים אחד ולהגיד שהוא תאומים, אתם חייבים לשים שתיים. אז אין לכם ברירה, חייב להיות שתיים. כשאתה שם מוזניים, אתה לא יכול לשים אחד, זה נראה מצנח הפוך, אתה חייב לשים שתיים. אבל דג יכול להיות גם אחד, כמו ששור יש אחד, וטלה יש אחד, וסרטן יש אחד, ודלי יש אחד, ובתולה יש אחד. מכל דבר יש אחד, אז למה צריך לשים דגים שניים? אלא שהחודש הזה מכוון כנגד יוסף הצדיק. והיות הוא מכוון כנגד יוסף הצדיק, יוסף אבא שלו הוציא אותו ממערכת השבטים, והכניס במקומו את מה? את מנשה ואת אפרים. הוא אמר, מנשה ואפרים כי ראובן ושמעון יהיו לי. את יוסף הוא ברך והדגו לרוב בקרב הארץ שיתרבה כמו דגים. ואומרים חז"ל שהיות הוא ברך אותו שיתרבה כמו דגים, אדם שפוחד מעין הרע יאמר, ענה מזרעה דיוסף כעתינה דלא שלטה בעין הבישה. יוסף לא שולטת בו עין הבישה. למה לא שולט בו עין הבישה? כי הוא מחוסה, כמו שדגים מחוסים, ככה יוסף מחוסה, וגם אבא שלו ברך אותו, והדגו לרוב בקרב הארץ. אז הברכה הזאת של והדגו לרוב בקרב הארץ, זו הברכה שמסמלת את סימן דגים. אז כאשר השנה היא שנה פשוטה, ויש רק חודש אדר אחד, אז הוא רק כנגד יוסף, אבל כאשר ישנם שני חודשים, כמו השתה, אז החודש שעבר היה כנגד מנשה, והחודש הזה הוא כנגד אפרים. אז היום נכנסנו לחודש של אפרים, הוא החודש השני, לכן יש לנו דגים, מנשה ואפרים, זה הדגים שישנם כאן. ישנם עוד הרבה הסברים, אבל לפחות ההסבר הזה, מה שנקרא בקצרה, להיכנס, יש עוד הסבר, אמן ידע שהחודש הזה הוא דגים, הוא אמר, דגים אוכלים אחד את השני, אז ככה גם אני אוכל את בני ישראל, אמר לו, הקדוש ברוך הוא, נכון, דגים אוכלים אחד את השני, אבל לא בטוח שאתה תאכל אותם, יכול להיות שהם יאכלו אותך, אף אחד לא אמר שאתה תאכל אותם. כך כתוב בחז"ל, שנפל לו המזל על חודש אדר דגים, הוא שמח שמחה גדולה, אומר, דגים אוכלים אחד את השני, קיבלתי סייעתא שנצליח לאכול אותם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תירגע, לא בטוח שאתה תאכל אותם, ייתכן שיהיה ונהפוכו, הם יאכלו אותך. טוב, אלה הדברים שכתובים במדרש סביב העניין הזה, ואני רוצה להיכנס לספר שנקרא בשם חן טוב. רבי טוביה הלוי עומד על שאלה מצוינת, שמופיעה כבר בדברי רבותינו הראשונים. בשעה שיעקב אבינו שולח את יוסף לראות את שלום אחיו בשכם, פרשת וישב, לך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן, והשיבני דבר. אומרת התורה, וישלחהו מעמק חברון. שואלים חז"ל, עמק חברון? והלא חברון בהר איננה בעמק, אלא מעצה עמוקה של אותו צדיק הקבור בחברון. עצה עמוקה, העצה עמוקה הכוונה לברית בין הבתרים, שנאמר שם ידוע תדע כי גר יהיה זרחה בארץ עולהם ועבדום ועינו אותם 400 שנה. מאותה עצה עמוקה של אותו צדיק בברית בין הבתרים נשלח יוסף למצרים. אז לכן וישלחהו מעמק חברון, מה שיוסף עכשיו נשלח זה הכל מעצת ברית בין הבתרים. צריך לדעת שיוסף לא חזר יותר לארץ ישראל. בנקודה הזאת בין 17 שנה הוא יצא למצרים, הוא לא חזר לארץ ישראל, רק לשבוע להלוויה של אבא שלו. הוא יותר את ארץ ישראל לא זכה לראות. ולכן בשעה שאתה אומר וישלחהו מעמק חברון, אתה צריך לדעת שהמשלוח הזה היה one way ticket, שלח אותו למצרים, אין יותר חזרה. אבל זה הייתה עמוקה, זה לא סתם שהוא נשלח, הוא נשלח בחשבונות שהקדוש ברוך הוא, במכלל החשבונות של העולם, שאין לנו השגה בחשבונות האלה, נשלח יוסף למצרים. שיוצא למצרים, וכו אומר את התורה, פגש אותו איש, ויפגשהו איש, ושאל אותו מה תבקש, אומר לו יוסף, את החי אנוכי מבקש, אני מחפש את האחים שלי. אומר לו האיש שרשי כותב, זה המלאך גבריאל, אומר לו המלאך, נסעו מזה, הם לא פה, נסעו מזה. המלאך זה גבריאל, והוא שולח אותו לדותן, שמעתי אומרים ללך דותיינה. המלאך יכל להגיד לו, נסו מזה, אל תחפש אותם, תחזור הביתה. אבל המלאך שייך לעצה עמוקה. המלאך ממשיך את ברית בין הבתרים. מה כתוב בברית בין הבתרים? ידוע תדע. אז גם המלאך מסייע לזה לשלוח אותו למצרים. אז הוא נשלח עכשיו למצרים, זאת המטרה, להגיע אל היעד. מהו היעד? להגיע אל מצרים. טוב,
אז יוסף יוצא לדרך, מגיע לדותן. כשהוא מגיע לדותן, פוגשים אותו שמעון ולוי, שני האחים שלו, אומרים אחד לשני, הנה בעל החלומות על הזה בא, בוא נהרוג אותו, ונשליחהו באחד הבורות, ואמרנו חיה רעה חלטו, בוא נזרוק אותו, נזרוק אותו באחד הבורות, נגיד חיה רעה חלטו. ככה אומרים שמעון ולוי. עד כאן הדברים שכתובים בתורה, בחלק שמביא הספר חנטו. שואל הספר חנטוב שאלה, מה זאת אומרת בוא נהרוג אותו? מה אתה מדבר איתי על עולם תחתון? מה זה בוא נהרוג אותו? מי יהרוג את מי? על למה להרוג אותו? מה קרה? מה הוא עשה? אז הוא חלם חלומות ששמש וירח וכוכבים כולם משתחווים לו. נו, אז מה קרה? אז הוא חולם שהנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה וגם ניצבה, ונתשתבה על עלומותיכם ותשתכוון על עלומתי. לכן צריכים להרוג אותו כי הוא חולם חלומות. ברוך השם, לחלום חלומות זה עדיין הדבר היחיד שלא משלמים על המיסים פה בארץ הזאת. אז מה קרה? אדם חולם חלומות, מה קרה? אסור לו לחלום? שיחלום, מה קרה? מבחיח לך שמישהו חולם? שיחלום מה שהוא רוצה. מה זה? אתה רוצה, תשתחווה לו, אתה לא רוצה, אל תשתחווה לו. מה קרה? מה הפאניקה הגדולה שאחים נכנסו מהחלומות האלה? אז הוא חולם, מה קרה? אתם רוצים, אני אתן לכם כתובת של בן אדם שבא כל יום לבית הכנסת הגדול בבני ברק, שעשו לו הטבת חלום. כל יום הוא מגיע, ברוך השם, הטבת חלום, כל יום יש לו חלומות רעים. פעם אחת אמרתי לו, ביקש שאני אשב בערכאה שעושה לו הטבת חלום כל יום, אמרתי לו שפעם בא אחד לאדמור, אמר לו, רבי, אבא שלי בא אליי כל לילה בחלום. אמרתי, תישן פחות, תחלום פחות. אמרתי לו, תישן פחות, יהיו לך פחות חלומות, אתה כל היום חולם. אז תישן פחות, יבואו לך פחות חלומות. מה זה החלומות האלה שאתה בא? חוץ מזה, שצריך לדעת שחלומות צריך לדעת איך מתייחסים אליהם. האחים התייחסו אל זה בבומבה כזאת, שהבומבה כזאת רצו להרוג אותו, כי הוא חשבו אותו למורד במלכות, כך כותבים המפרשים. ולכן, מה מורד במלכות? הם המליכו על עצמם את יהודה למלך, אז הם החליטו שיהודה הוא מלך. יוסף לא אמר שהוא לא מלך, יוסף אמר, חלמתי, זה הכל, אתם רוצים, תקבלו את החלום, אתם לא רוצים, לא תקבלו את החלום. מה זה נוגע אחד לשני? למה אתם צריכים להרוג אותו? ככה שואל הספר חנטוב. והספר חנטוב הולך בתשובה לא ידועה, ולמטה, בספר חנטוב, יש את כל המקורות שלו, הכל מקורות מדברי המדרשים, לא שהוא לא יכול להגיד מדילי, אבל הוא מביא רעיונות כל כך גבוהים, שאנחנו אוהבים שיש לדברים כאלה מקורות. כותב הספר חנטוב דבר מאוד מאוד יפה. אומר הספר חנטוב, אמר להם, יוסף לאחים, אמרו לו האחים ליוסף, אתה יודע למה אנחנו רוצים להרוג אותך? בגלל סיבה פשוטה. ראינו ברוח הקודש שעתיד לצאת ממך ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט היה משבט אפרים, כידוע לכולם. אתה תתחתן עם אסנת, והיות ואתה תתחתן עם אסנת, אז יוולדו לך שני בנים, מנשה ואפרים. אם יוולדו לך שני בנים, מנשה ואפרים, לאפרים יוולד בן, חוץ מיהושע בן נון שיצא מאפרים, גם ירובעם בן נבט יצא מאפרים. וירובעם בן נבט עתיד להחטיא את כל עם ישראל בעבודה זרה, כידוע לכולם. הוא גרם לכך שכל עם ישראל עבדו עבודה זרה. והיות לכל עם ישראל עבדו עבודה זרה, אומר, אם אנחנו נהרוג אותך, נהרוג אותך, לא יהיה עבודה זרה, לא יהיה עבודה זרה, נחסוך לעם ישראל מיליוני עבודה זרה. אז אמנם נעבור פעם אחת על רצח, אבל פעם אחת על רצח נרוויח 10 מיליון עבודה זרה, אז כדאי לעבור פעם אחת על רצח, מאשר לעבור 10 מיליון עבודה זרה. ככה אמרו האחים ליוסף. שאל אותם יוסף, מותר לעשות את זה על פי הלכה? הרי ידוע לכולם שהמלאכים באו לקדוש ברוך הוא, וקדוש ברוך הוא העלה באר לישמעאל, אמרו לו מלאכי השרת, מי שעתיד להמית את בניך בצמא, אתה מעלה לו באר? מה אמר הקדוש ברוך הוא? כרגע מה הוא? כרגע הוא בסדר או לא בסדר? כרגע הוא בסדר, באשר הוא שם. אם כרגע הוא בסדר, מה זה משנה מה שהוא יהיה בעתיד? אמר באשר הוא שם, אז לא יודעים, אומר יוסף, אני כרגע בסדר, אז מה אתם רוצים להרוג? כי יצא מני ירובעם בן נבט בעתיד, על סמך מה אתם רוצים להרוג אותי? ולכן יוסף שואל את השאלה, ושואל את האחים שלו, מה פתאום אתם רוצים להרוג אותי על שם העתיד? אמרו לו האחים, יש דבר כזה להרוג על שם העתיד. איפה מצאנו להרוג על שם העתיד? בבן צורר ומורה מצאנו להרוג על שם העתיד. כאשר מוצאים אדם, והאדם הזה הוא ילד בטווח גיל מסוים, ורואים אותו אוכל כמויות של בשר בצורה מוגזמת, ושותה יין בצורה מוגזמת, זאת אומרת, הילד הזה הופך להיות אלכוהוליסט, הילד הזה עתיד להיות מסומם, והתוצאה של הסמים האלה, שהוא פשוט אחר כך ישדוד בני אדם, יהרוג אותם, יחלל שבת, ילסתם את הבריות, והכל יביא אותנו לחטאים חמורים יותר של חילולי שבת, שאבונותיהם בסקילה, אז עדיף להרוג אותו עכשיו, אתה רואה? למרות שחזל הקדושים אומרים שבן צורר ומורה לא היה, כיוון שאף אחד לא נמצא אבא ואמא
שתמיד הולכים באותו קו בעניין הזה. צריך שיביא אותו אבי ואמו אל זקני עירו ואל שאר מקומו, ואמרו בננו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו וכו'. בדרך כלל צריך להיות שאבא ואמא היו מתואמים. או שאבא יותר רחמן, או שהאמא יותר רחמנית, זה לא משנה מה. לעומת חז"ל הקדושים אומרים, לא נמצא עד היום מישהו שלקח את בנו ביחד. אמנם בגמרא יש דעה אחת שכן היה, אבל אנחנו הולכים בדעה הזאת שבן סורר ומראה לא היה, אלא מה? דרוש וקבל שכר. רק לדרוש את העניין הזה ולקבל שכר. מה אדם יכול לעשות בקטנותו, איך זה יכול להשפיע עליו בהמשך. אומרו לאחים, אם אתה רואה שלעתיד לבוא יבוא ירובעם בן נבט, ויחלוק על המלכות של רחבעם בן שלמה. רחבעם בן שלמה היה משבט יהודה, ואתה מגיע משבט אפרים וחולק על שבט יהודה. מאיפה זה מתחיל? זה מתחיל אצלך, כי אתה יוסף, ואתה חולם חלומות שאתה מלך. אם אתה חולם חלומות שאתה מלך, אז אתה חולק על מה? על יהודה. הניצנים של המחלוקת הזאת כבר נמצאים אצלך. בסוף זה יגיע למה? לירובעם בן נבט, רחבעם בן שלמה. זה הסיומת של העניין. אמרו לאחים, אם ככה יש לך דין של בן צורר ומורה, אז מותר להרוג אותך. עד כאן הדברים שמביא הספר חן טוב, שהאחים אמרו לו שהם רוצים להרוג אותו, כיוון שעתיד לצאת ממנו ירובעם בן נבט. אלה הדברים שכותב הספר חן טוב. אמר להם יוסף, רבותיי, אם אתם מדברים, חשבתי שאתם דנים אותי באשר הוא שם. אם אתם מדברים על נבואות, אז בבקשה, אני רוצה לתת לכם נבואה. אם אתם מדברים על נבואות, עד עכשיו לא אמרתי לכם כלום, כי אתם לא רציתם לשמוע, חשבתם שאני חושב ביום, אז אני חולם בלילה. אבל אם אתם מדברים על נבואות, בואו נפתח את הקלפים עד הסוף. שני החלומות שסיפרתי לכם, שאלה לא החלומות היחידים שיוסף חלם. אם תפתחו במדרש, ישנם חלומות נוספים שיוסף חלם. הוא לא אמר את כולם. השניים שהוא אמר, כתובים בתורה. במדרש ישנם עוד חלומות שהוא חלם. החלומות האלה שהוא חלם, אומר להם יוסף, כל מה שחלמתי זה נבואה. אומר להם יוסף, אתם רוצים ראיה שזה נבואה? מעולם לא שמעתי מישהו שמספר חלומות טובים. פגשתם פעם מישהו, שאתה רואה אותו מחוייך, שואל אותו מה קרה, אומר, חלמתי היום חלום חבל על הזמן. פגשתם משהו כזה? אני לא כזה זקן, אבל אני אתן לעצמי, יש פה אנשים מבוגרים ממני, ויכולים להעיד שהם הפעם לא פגשו מישהו שחלם חלום טוב וסיפר אותו. אם הוא שמר חלום טוב, זה תמיד צמוד אחרי זה. לא מספר לאף אחד מה הוא חלם. מה כן מספרים? חלומות מפחידים, זה מספרים. אתה רואה אותו עם פרצוף דפוק, אתה שואל אותו מה קרה לך, אומר, אל תשאל מה חלמתי. ברגע שאתה רואה פרצופים משונים, כמו שכתוב אצל יוסף, ראו שפניו זועפים, יוד וראו שפניו זועפים, לכן מה? ראו שהפנים שלו פנים זועפות, לכן הוא בא ואמר, הפנים האלה, למה הפנים שלך זועפות? הוא אומר, הסיבה היא, בגלל ש... למה הפנים שלך זועפות? בגלל שחלם חלומות, החלומות האלה, כאלה וכאלה, ראו שמגיע עופות ואוכלים מהראש שלהם, אז זה חלומות שהם סיפרו. אף אחד לא חולם חלומות טובים ומספר אותם. אומר להם יוסף, מה פתאום סיפרתי לכם חלומות טובים? אתם יודעים למה? כי זאת נבואה. נבואה, הנביא, אין לו רשות לבחור מה הוא מספר, מה הוא לא מספר. מה שאומרים לו לספר, הוא מספר. ויות וזאת נבואה, ונביא שכובש נבואתו, חייב מיטה, קדוש ברוך הוא אמר לי, מה שאני אומר לך זאת נבואה, תספר את זה לאחים שלך. אז שני נבואות הוא סיפר, על מה שאמרנו, והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, ונבואה נוספת, זה הנבואה של השמש והריח והכוכבים. אומר יוסף, אתם רוצים לראות שזה נבואה? אני אראה לכם שזה נבואה. רבותיי, אף אחד בעולם לא ידע שיעקב אבינו קוראים לו שמש. אף אחד לא ידע, חוץ מיעקב אבינו. אף אחד בעולם לא ידע שהקדוש ברוך הוא קורא ליעקב אבינו בשם חיבה שמש. כתוב בחז"ל, בשעה שיעקב אבינו הגיע להר המוריה, השקיע הקדוש ברוך הוא חמה שלא בעונתה. נכון? שקע חמה שלא בעונתה. אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, אפשר צדיק זה בא לבית מלוני ויפטר בלא לינה? אפשר שצדיק זה בא אצלי במלון ויפטר בלא לינה? לא ייתכן דבר כזה. ולכן מה? השקיע הקדוש ברוך הוא חמה שלא בעונתה. שעתיים לפני הזמן, שקע חמה, היום השקיעה הייתה 5:45, שקע חמה 3:45. שעתיים לפני הזמן, שקע חמה. שקע חמה שלא בעונתה, שאלו מלאכי השרת מה זה? אומר הקדוש ברוך הוא, כיווה השמש, השמש שלי הגיעה, השמש בא לבית מלוני, פטר בלא נינה,
בבקשה סגרו את השלטר. איך פתאום שומע יעקב אבינו שהקדוש ברוך הוא אומר, הנה השמש הגיע, השמש הגיע לבית מלוני. פתאום שמע יעקב אבינו שהקדוש ברוך הוא שקורא לו שמש, השמש בא לבית מלוני, בבקשה קבעו את השלטר. שיוסף בא ואומר, והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים, ואביו שמר את הדבר. אומר יעקב אבינו, למה שמר את הדבר? אומר, מי ידע שקוראים לי שמש? יוסף יכל לחלום על שתי שולחנות ואחד עשרה כיסאות שמשתחווים לו. על מה הוא חלם? הוא חלם על שמש וירח ואחד עשר כוכבים. למה היה החלום הזה? פשוט מאוד, כי יעקב אבינו נקרא שמש. מי נקרא ירח? זו רחל אמנו, אז אבא שלו רצה לבטל את זה, אמר, מה, בוא נבוא, אני ואמך ואחיך להשתחוות לך? אמא שלך בכלל כבר מתה, היית בן שמונה שאמא שלך מתה. והם לא ידעו שהכוונה שבלהה שגדלתו כאם, כיוון שיוסף, אמא שלו נפטרה, הייתה, הוא היה בן שמונה, בלידת בנימין ילדו שלישייה, גם בנימין עם שתי תאומות, אלה היו שלישייה, ויות הם היו שלישייה, בלהה גדלה אותם, אז גדלתו כאמו, ולכן היות וגדלתו כאימו, היא נחשבת כאימא שלו, היא גם היחידה שירדה למצרים, לאה לא ירדה למצרים, לאה נפטרה עוד קודם, היא נפטרה שמונה שנים אחרי רחל אמנו, רחל אמנו הייתה כשיוסף היה בן שמונה, תעשו חשבון שמונה שנים אחרי זה, כבר לאה נפטרה, זה היה יוסף בן 16, יוסף נשלח למצרים, הוא היה בן 17 שנה, אז תעשו חשבון, הוא עוד היה בלוויה של לאה, היא נקברה במערת המכפלה, יוסף עוד היה בלוויה. אז במילה, מי שירדה למטה, הייתה רק בלהה שגידלתו כאם. אז במילה, משהו חלם, השמש והריח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי, ידע יוסף הצדיק שזה נבואה. למה זה נבואה? ואביו שמר את הדבר, הוא רשם את זה, אומר, למה? היחידי שיודע שקוראים לי שמש זה רק הקדוש ברוך הוא. אם הוא נתן לו בחלום, השמש והריח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי, אז זה סימן שמה? שימן שהוא יודע בדיוק שהכוונה ליעקב, להכוונה לבלהה, והכוונה לאחד עשר כוכבים, כמו שחזל אומרים במדרש, 12 כוכבים ברקיע, 12 מזלות ברקיע, כנגד 12 שבטים. אלה הדברים שכתוב בדברי רבותינו. אומר להם יוסף, אתם חושבים שאני מציא דברים לבד? כל מה שאני חלמתי, הכל זה נבואות, נבואות עתידיות שעתידות להיות בעם ישראל, את כל זה חלמתי, ולכן אני מציג את זה בפניכם. עד כאן הדברים שאומר יוסף בקטע הראשון. אומר להם יוסף, אבל זה לא מספיק לכם. אתם רוצים לשמוע עד הסוף? ייתן לכם בבקשה עד הסוף. וכאן יוסף נותן את הקטע, רבותיי, פלא פילי פלאות, מה שאומר הספר חן טוב. אמר להם יוסף, אתם רוצים לשמוע את החלום עד הסוף? ייתן לכם את הנבואה עד הסוף. קדוש ברוך הוא גילה לי שלא סתם אני המלך. אני המלך ואני המלך הכי ארוך שיש בכל מלכות ישראל. 80 שנה הוא היה מלך, מ-30 עד 110. 80 שנה של מלכות היה יוסף הצדיק. וב-80 שנות מלכות האלה אומר יוסף לאחים שלו, אתם כולכם תרדו למצרים כי לא יהיה אוכל בעולם, וכולם יבואו לשבור אוכל במצרים. אבא גם ירד למצרים. מה זה אבא ירד למצרים? אומר יוסף הצדיק, אבא גידל אותי 17 שנה, אני אתן לו טיפול 17 שנה. היות ויוסף היה בן 17 שנה כשהוא נמכר למצרים, בן כמה היה יעקב שירד למצרים? היה בן 130 שנה. בן כמה הוא נפטר? 147. אומר יוסף, אבא טיפל בי 17 שנה, אני אטפל בו 17 שנה. במידה כנגד מידה, מה שאדם עושה להורים שלו, מקבל בחזרה. אלה הדברים שמלמדים אותנו רבותינו. ולכן מה? אומר יוסף, אבא יגור במצרים 17 שנה, אבל אבא לפני מותו ביקש בקשה. מה הוא ביקש בקשה? שיקברו אותו בארץ ישראל. אנא תקברני במצרים. הוא נוסע תנה ממצרים, הוא כבר תנה בקבורתם, ויאמר אנוכי אעשה כדבריך, וישבע לו וישתחו ישראל על ראש המיטה. היות ויעקב השביע אותו, לכן נתן פרעה את האפשרות להביא אותו לקבורה בארץ ישראל. אם יעקב לא היה משביע אותו, אז הוא לא נותן לקבור אותו. למה? כיוון שפרעה אמר ליוסף, כשהוא הלך לשליח מגושן לארמון של פרעה, אמר לו, אבא ציווה לקבור אותו בארץ ישראל. ואבא השביע אותי על זה. אומר לו, מה קרה לך? תישאל על השבועה. מה אתה מספר סיפורים? תישאל על השבועה ותפתור את עצמך מהעניין הזה. למה אתה צריך ללכת לקיים את הצוואה של אבא שלך? תקבור אותו בגושן, איפה שכל היהודים נקברו. מה פתאום לקבור אותו בארץ ישראל? אומר לו, אבא שלי השביע. אומר, אז מה? תישאל על השבועה. אומר לו יוסף, אם אני נשאל על השבועה הזאת, אני נשאל גם על השבועה שנשבעתי לך.
איזה שבועה הוא נשבע לו. אומרים חז"ל, כשהוא התמנה להיות מלך, פרעה רצה לבחון אותו על 70 לשון. מי שלא יודע 70 לשון, לא יכול להיות מלך במצרים. הוא צריך לשלוט ב-70 לשון. יוסף לא ידע 70 לשון. בא גבריאל המלאך, זה ששלח אותו למצרים, אמר נשאו מזה, הוסיף לו עוד בשמו, נתן לו דיסקונקי, ויוסף ידע 70 לשון, שנאמר, אנחנו אומרים במזמור ליום חמישי, עדות ביוהוסף שמו על ארץ מצרים, שפת לא ידעתי, את כל השפות שהוא לא ידע, אשמע. עכשיו הוא התחיל לשמוע. מאיפה הוא ידע? היות והוסיף לו עוד ה' בשמו, עדות ביוהוסף שם לו עוד ה' בשמו, שמו על ארץ מצרים, הוא מינה אותו, השפת לא ידעתי, אשמע, ידע את כל השפות. ואז שהוא ידע את ה-70 לשון, הוא עשה מבחן עם פרעה, והתברר שיוסף יודע יותר שפות ממה שפרעה יודע. אמר לו פרעה, עכשיו אתה תלך, תקים ועדת חקירה, איך אני יודע פחות שפות ממך? יתחיל בלגן, תשבע לי שאתה לא מספר לאף אחד. והוא נשבע שהוא לא יספר לאף אחד, וככה פרעה נשבע לו שהוא לא יספר את הדבר הזה לאף אחד אחר. יוד והוא נשבע לו שהוא לא יספר לאף אחד אחר, אומר לו יוסף, אם אתה רוצה שאני אשאל על השבועה, אני גם אשאל על השבועה הזאת, אני אשאל שתי ציפורים, מכה אחת, אחד פלוס אחד. אומר לו פרעה, לא, קח אותו להלוך לארץ קבורה ותחזור בחזרה. אומר יוסף, כל מה שכבר יעקב אבינו בארץ ישראל, תודות השבועה. אומר להם יוסף, כל זה רלוונטי אצל יעקב, אבל מתי שאני אמות, אומר יוסף, זה לא יקרה. אם זה לא יקרה, אז מה? יקברו אותי במצרים. יקברו אותי במצרים, איפה יקברו אותי? אומר יוסף, היות ופקוד יפקוד אלוקים אתכם ועליתם את עצמותיי מזה איתכם, אז מה? יצטרכו לקבור אותי בארץ ישראל מתישהו. פרעה לא ירצה שאני אקבר בארץ ישראל, כי הוא לא ירצה שעם ישראל יצא ממצרים. אז מה עושים? מה עושים? פשוט מאוד, הוא ישים אותי בתוך הנילוס. אומרת התורה בפסוק האחרון בפרשת ויחי, מה כתוב? וישם בארון במצרים. איזה ארון? ארון מעץ. אבל אחרי שלקחו את הארון מעץ, באו המצרים ושמו את הארון של יוסף בתוך ארון מעופרת, ושמו את הארון מעופרת בתוך הנילוס. והיות ושמו אותו עם ארון של עופרת בתוך הנילוס, הארון שקע בפנים, ולא הצליחו להוציא אותו יותר. בא הזמן גאולתם של ישראל, ומשה מחפש את הקברים, הוא מצא את הקבר של ראובן ושל שמעון ושל לוי ושל יהודה, יש לו כבר 11 ארונות מוכנים, הוא לא מוצא את הקבר של יוסף, מחפש בכל מצרים ולא מוצא. עד שפגשה בו שרח בת אשר. במדרש קוראים לה סגולה, זה השם שלה, סגולה. פגשה בו סגולה, סגולה זה כינוי לאריכות ימים, היא זכתה לאריכות ימים מופלגת, קוראים לה זה סגולה לאריכות ימים. זה העניין הזה. אני לא יודע אם בית העלמין קרוי על שמה, אני לא יודע, צריך לשאול פה את הרב גליס, המייסד של המקום. קיצור, שאל אותו מה זה? אמר לה, העיניים שלי אדומות, את יודעת למה? לא נתתי תנומה לעיניי 3 ימים, לא ראיתי שינה לעיניי. אומרת לו, ולמה לא ראית שינה לעיניך? אמר לי, שאני מחפש את הקבר של יוסף ואני לא מוצא. אני, יוסף ציווה, משכם גנבתם אותי, לשכם תחזירו אותי. אומר, אני הייתי חלק מהעניין, כי שמעון ולוי, אני שייך לשבט לוי, בבקשה, אני רוצה להחזיר אותו. היות בו רצה להחזיר אותו, אומרת לו שרח בת אשר, לא תמצא אותו, הוא קבור בנילוס. איפה הוא קבור? אמר, אני יודעת איפה הוא. הלכה איתו שרח בת אשר. אומרים חז"ל, איתם ביחד הלך בחור, קוראים לו מיכה. אתם יודעים איזה מיכה? מיכה זה בחור שמשה רבינו הוציא אותו מהקיר. כיוון שבא משה רבינו ואמר לשחרר את עם ישראל, פרעה הכביד את העול ואמר, אין יותר תבן. לא נותן לכם יותר תבן, ומתכונת הלבנים תיתנו, כל אחד צריך לתת 400 לבנים, אבל אין תבן. והיות ואין תבן וצריכים לעשות לבנים, כולם עבדו בטורבו, גם לקושש קש וגם להביא תבן. ואז מה? מי שלא הספיק לקושש קש, לקחו לו את הילדים ושיקעו אותם באמת הבניין. משה רבינו בא וצעק לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה אתה עושה? מה אתה עושה? ילדים משקעים באמת הבניין? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תאמין לי, קוצים אני מחלק מן הכרם. אני יודע מה אני עושה, תאמין לי. כותב הארי הקדוש, תחילת תחולת שכונה שמות. כל אלה שנזרקו לים, אלה כולם מדור המבול. כל אלה ששיקו אותם בקירות, אלה כולם מדור הפלגה. כך כותב הארי הקדוש בתחילת פרשת שמות. ולכן אומר, אל תסתכל בקנקן, אלא במה שיש בו. אל תסתכל חיצוני, תסתכל קצת יותר בעומק. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה לא מאמין לי, תוציא אחד מהקיר. הוציא אחד מן הקיר מזה, זה מיכה. הוציא מיכה מהקיר, ומיכה הפך להיות הילד של משה רבנו. הסתובב איתו בכל מקום, כי משה רבנו לא עלה ילדים במצרים. אבל שני הבנים שלו,
גרשום ואליעזר היו במדיין, אז לא היה לו ילד שהלך איתו, אז הוא לקח אותו ילד מאומץ והסתובב איתו, זה הילד שאיתו הסתובב, נפלא ביותר. עד כאן הדברים שכתובים בדברי חז"ל הקדושים. עומד שם מיכה ביחד איתו, ומשה עומד ליד הנילוס ביחד עם סרח בת אשר, ומשה אומר, יוסף, יוסף, הגיע הזמן גאולתנו, אם אתה יוצא טוב, אם לא, אנחנו נקיים מהשבוע. אם אתה יוצא טוב, אם לא, אנחנו גמרנו עם העניין. טוב? לא קורה שום דבר. אומר משה למיכה, תעשה טובה, לך לחנות של טמבור, ותביא לי חתיכה מתכת, חתיכה ברזל עבה עם מסמר, וכותב על זה עלי שור, וזורק בתוך הנילוס. אתה שומע מכה של הברזל פגע בארון, ואחרי כמה דקות אתה רואה את הארון של יוסף עולה. ויקח משה את עצמות יוסף עמו, לקח את העצמות של יוסף, אומרים חז"ל, מיכה מה לקח? את הפתק עלי שור, שם אותו בכיס. מה הוא רוצה? יש לו תוכניות עתידיות. בעזרת השם יבואו לארץ ישראל, הוא יעשה פסל מיכה המפורסם, הוא יעשה אותו. זה התוכניות העתידיות שלו. כך הוא מתכנן לעשות. אומרים חז"ל, אפילו הים כעס על מיכה ורצה להרוג אותו. למה? כתוב, והמים להם חומה, חומה כתוב חסר בה. אל תקרא חומה אלא חימה, המים של ים צוף, אמרו לו, מה? יצאנו ממצרים, משחו, קחו לכם מעבודה זרה, ואתה עוד סוחב איתך את זה? השם ירחם, רצה להרוג אותו. בסוף הקדוש ברוך הוא שכנע אותו לא להרוג אותו, ואת כל שבט דן עברו את הים. רבותיי, קראנו בשבוע שעבר פרשת כי תישא. מה אומרת התורה? אהרון רואה שחור זבוח לפניו, ואנשים אומרים, קום עשה לנו אלוהים, כי זה משה האיש לא ידענו מה היה לו. אומר אהרון, פרקו את נזמי הזהב אשר באוזני בניכם, נשיכם ונוסיכם, הביאו אליי, תביאו בבקשה את כל הנזמים, נעשה מדורה. מה יצא מהמדורה? לא יודע מה יצא, העיקר למשוך זמן. אצל היהודים למשוך זמן זה דבר טוב, שלא יהיה כל דבר, הם יודעים למשוך זמן. ככה ידוע על כולם, נכון? מכירים את הסיפור הזה. אחד הגיע אחרי 120 למעלה, הוא ראה שיש גיהנום לגרמנים, אנגלים, טרפתים, הוא ראה שיש כל מיני גיהנום וגיהנום ליהודים. הוא נכנס, אומר, שלחו אותו לגיהנום לשלושה חודשים, הוא לא יודע איפה להיכנס. אומר לו המלאך, הכל אותו דבר. שלא תחשוב שיש הבדל, פה זה אש ומים, הכל אותו דבר. רק פה זה דוברי גרמנית, פה דוברי אנגלית, שיהיה מה שנקרא אווירה טובה, זה אותו דבר. אין שינויים. זה לא שיש פה משהו אחר מפה, הכל אותו דבר. אז אומר, מה אתה ממליץ? אתה נמצא פה, אומר, מה אתה ממליץ להיכנס? אתה שואל אותי, אומר, כנס אצל היהודים. אומר לו, למה? אומר, תשמע, בשמונה מתחיל העניין של המים הקרים. אצלהם שמונה זה לא שמונה. קר זה לא קר, חם זה לא חם, תשע זה לא תשע, בגרמנים שמונה זה שמונה, חם זה חם וקר זה קר, אומר, לך אצל היהודים, שם שום דבר, הכל מורחים, הכל בסדר גמור, זה בסדר, לך שמה, הכל טוב. אם ככה בסייעתא דשמיא, נוכל להבין. אומר אהרון, נעשה, הגיע שש שעות, נראה כבר מה יהיה. עשו מדורה גדולה, ומה עשה עם המדורה הגדולה? שום דבר לא. עשו מדורה ושריו בר יוחאי, לא היה שום דבר מסביב למדורה. עד שמגיע הצהריים, ויהי כי בושש משה לבוא, בושש בא שש, הגיע שש שעות, מגיע שם ינוס וימברוס, שני מחשפים, הבנים של בלעם הרשע, ורואים מה, משה רבינו לא הגיע, עשו שור. וזה המחשפים האלה, אומר הגאון מווילנה, רק מחצות היום אפשר לעשות כישופים גדולים. אומר הגאון מווילנה, תראה דבר פלא, אין לנו שחרית גדולה, שחרית קטנה, אין לנו ערבית גדולה, ערבית קטנה. מנחה, יש מנחה גדולה, מנחה קטנה. אומר למה? כי מנחה גימטריה 103, עגל בגימטריה 103. מנחה היא כנגד העגל, למה? כי זמן מנחה מתחיל מתי? בשש שעות, והיא כי בו שש משה לרדת מנהר. אז בו שש כנגד בא שש, וזה כנגדו. ולכן, היות וזה כנגדו, לכן העגל של חצי היום זה המחשפים הגדולים. המנחה קטנה זה כנגד המחשפים הקטנים. עד כאן הדברים שכותב הגאון מווילנה. והיא כי בו שש משה לרדת, אומר המדרש, חד אמר ינוס וים ברוס. ואחד אמר, לא ינוס וימברוס, אלא מי עשה את העגל? עבר שם מיכה, שאל מה קורה? אמרו, שמע, יש בלגן, משה רבנו איננו, אנחנו לא יודעים מה לעשות. עשינו מדורה, הוציא מיכה את הפתק עלי שור שכתב משה רבנו, וזרק בתוכו, ויצא העגל הזה. אז ממה נהיה העגל? מהפתק שכתב משה רבנו עלי שור, מזה נהיה העגל. אז למה יצא עגל? היה צריך לתת שור, בפתק כתוב עלי שור. דוד המלך באמת אומר שיצא. שור יצא, כי משה למר, וימירו את כבודי בתבנית, שור אוכל עשב, הוא לא אומר שזה היה. חוץ מזה שהגמרא אומרת ששור בן יומו קרוי שור, כמו שכתוב בתורה בפרשת אמור, שור או כסב או עז, כי ייוולד והיה שבעת ימים תחת אמו. שואלת הגמרא, וכי שור נולד, והלא עגל נולד, אלא מה אומרים חז"ל?
אלא שור בן יומו, קרוי שור, אז הוא שור נולד, אז המילא, ואמירו את כבודי בתבנית, כתב על השור, יצא שור. עד כאן הדברים שאומר להם יוסף. עכשיו יוסף סוגר את העיגול וכאן גומר אכן טוב. הוא אומר יוסף, אם לא תשנאו אותי, לא תמכרו אותי למצרים. לא תמכרו אותי למצרים, אני לא יהיה מלך. לא יהיה מלך, לא יהיה קבור בנילוס. לא יהיה קבור בנילוס, לא צריכים להוציא אותי מהנילוס. לא צריכים להוציא אותי מהנילוס, לא צריך לכתוב על השור. אין על השור, אז אין עגל. אז אם אני יג עגל? בגלל שאתם שונאים אותי. אומר יוסף, והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, עוד לפני שקמה עלומתי. עוד לפני שיבוא ירובעם בן נבט, כולנו מעלמים עלומים. כולנו נעבוד עבודה זרה. רבותיי, כמה עגלים עשו ישראל במדבר? כמה עגלים? כולנו יודעים אחד. אמר רבי שמעון בר יוחאי, 13 עגלים עשו ישראל במדבר. 13 עגלים. אחד מרכזי שנאמר אל אלוהיך ישראל. בספר נחמיה בפרק ט' כתוב שרקדו מסביב לעגל ואמרו זה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים, נחמיה פרק ט'. אמר רבי שמעון בר יוחאי, כמה זה בגימטריה זה? כמה זה? 12. אז 12 לכל שבט ושבט ואחד מרכזי. ולכן אנחנו אומרים במגילת איכה, על זה הידה וליבנו, על אלה חשכו עינינו, זה ואלה, אלה שני הדברים האלה שיש לך ביחד, אלה שני החלקים. אומר להם יוסף, אם לא תשנאו אותי, לא יצטרכו לזרוק אותי בתוך הנילות, לא יהיה בנילות, לא יכתבו על השור, אין על השור, אז אין עגל. אז אם אני עד עגל? כי אתם שונאים אותי. אמר יוסף, עד כאן הנבואה שלי, תרצו תקבלו, לא תרצו לא תקבלו. אתם רוצים להרוג אותי כי יצא ירובעם בן נבט? אתם כולכם תעבדו עבודה זרה, אז תהרגו אחד את השני. למה אתם רוצים להרוג אותי? תהרגו אחד את השני, כי כולכם תהיו בעגל. אז מה אתם רוצים ממני? עד כאן דברי אכן טוב. יפה מאוד. סגרנו, נכנסנו לחודש אדר. איפה נכנס פה חודש אדר? בא ספר שרתי. שרתי זה ספר שחיבר אותו יהודי מטורונטו, קנדה. בספר הזה, פרשת שבוע שעבר כתיסה, אומרת התורה שהלוחות היו כתובים מזה ומזה. מה זה מזה ומזה? כל כיוון שאתה לא מסתכל, אתה רואה אותו. מזה ומזה. סתם בשביל ההשכלה שלנו שנדע. כמה מילים יש בעשרת הדיברות? כמה מילים יש? 172 מילים. עקב תשמעון. עקב 172 מילים בעשרת הדיברות. מי אנוכי עד לרעך 172 תיבות. כמה מילים? 620 מילים. 620 אותיות יש לנו מי אנוכי עד אשר לרעך. עד אשר לרעך 613. מי אשר לרעך 620. מה זה? 620 כולל 7 מצוות מדרבנן שמשלימות את הכתר. לכן, למה כתר? כי עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק. כמה? שי עולמות. אדם הוא לא לבד. אם יש לך צדיק שעשה מצוות, אשתו שותפה במצוות שלו. אם אשתו שותפה במצוות שלו, אז זה חצי בחצי. אז אם מביא שעה שי, הוא לוקח שי עולמות, והיא לוקחת שי עולמות. ולכן עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק, שי ושי, 620. אז אם צדיק עשה מצוות, הרבנית שלו שותפה מלאה למצוות שלו, וגם יש לה שי עולמות. עד כאן הדברים שיש לנו בעזרת השם, בסייעתא דשמיא. אני רק רוצה לעמוד על שאלה של המבית בספרו בית אלוקים. כמה אותיות יש בבן אדם למקום וכמה יש בעוד בן אדם לחברו? צד ימין של הלוחות זה בן אדם למקום. צד שמאל זה בן אדם לחברו. מה החלוקה? אה? 620 לחלק לשתיים? כבודו, כמה מילים, כמה אותיות יש בלא תרצח? שש. זה הכל, שש. כמה יש בלא תנאף? שש. כמה יש בלא תגנוב? שש. אז בשלוש דיברות יש לך מה? 18 אותיות. רק בדיברה של אנוכי השם אלוקיך, יש לך כמה עשרות. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים, לא תצא לך פסל וכל תמונה, אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ מתחת, לא תשתחווה להם ולא תעבדם. איפה הסימטריה? אין סימטריה. 533 אותיות בצד שבן אדם למקום. 533 אותיות. 87 אותיות בן אדם לחברו. תזכרו, פז.
זה קר לזכור. פז, יש בדלק ויש פז. יש סונול, תזכרו פז. הצבע הצהוב, זה פז, זה תזכרו. פז, אותיות בין אדם לחברו. 533 בין אדם למקום. שואל המבית בספרו בית אלוקים, אני לא מבין. בין אדם למקום 533, 87 בין אדם לחברו, מה זה? אומר פשוט מאוד. 87 בין אדם לחברו, כי הקדוש ברוך הוא רצה שהאותיות שבין אדם לחברו יהיה גדול. יהיה כתוב גדול, מה? לא תרצח בגדול, לא תנף בגדול, לא תגנוב בגדול. זה הוא רצה לעשות בגדול. משל, למה הדבר דומה? זה הוא לא אומר, זה אני אומר. אתה הולך לסופר, יש מבצע, 3 קפה, 50 שקל. עכשיו, לפני פסח, הם רוצים להוציא את כל הקפה שפג התוקף, אז הם מוכרים אותו 3 ב-50 שקל. יפה מאוד. אתה מהר מעמיס 20 בכל המשלוחי מנות, שיהיה לך בעזרת השם למורים ולתלמידים ולשכנים, ברוך השם, שיהיה לך מספיק. יפה, אז יוצא לך 3 ב-50, אתה קונה 21, כמה זה? זה 350 שקל. זה החשבון שלך, אתה בא לקופה, תשים לך חשבון. 25 שקל חתיכה, לקחת 21, כמה עושים לך? 525, אומר, מה אתה אומר? מה קרה לכם את זה? הנה, תלכו שם, אומר, אדוני, תיגש לשם, תסתכל, יש כוכבית. ראית כוכבית? אתה בא לשם, מתחת ל-50 יש כוכבית קטנה, אתה צריך לופו של יהלומנים כדי למצוא אותה. כוכבית כתוב בקנייה מעל 2,500 שקל. עכשיו יש לך ספק, או להחזיר את העגלה חזרה עם כל המוצרים, או אומר, יאללה, טוב, הלאה, זה בשביל המצווה, תיקח, הכל בסדר גמור. מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, להבדיל בסופר, מה שהוא רוצה שתראה, כתוב גדול. מה שהוא לא רוצה שתראה, כתוב קטן. אז מה הוא עשה, הקדוש ברוך הוא? לא תרצח כתוב גדול, כי זה בין אדם לחברו, שם הקדוש ברוך הוא חפץ יותר מהכל. רבותיי, הלוחות טובים מזה ומזה. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. שואל רש"י, מאיפה הוא ידע? הוא יושב בשער המלך לראות את שלום אסתר ומה יעשה בה. מאיפה הוא יודע מה? מאיפה הוא יודע מה נעשה? אומר רש"י, בעל החלום יגיד לו. מי זה בעל החלום? אליהו הנביא. אשרי מי שבא לו בחלום, בא אליהו הנביא, אומר לו, מרדכי, אתה מחכה לאשתך? אומר, כן. אומר, נעים מאוד. בתוך הארמון בפנים יש גזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, אתה דואג פה לאשתך? זה הנושא עכשיו? אומר לו, מה? מה שאתה שומע? ויקרא מרדכי את בגדיו לבשק. מה גזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים? ביום 13 לחודש 12 לחודש אדר. שנה הבאה, להשמיד את כל היהודים. מרדכי קרא את הבגדים, היה שם התח, אתם יודעים איזה התח? דניאל, אומר את הגמרא בבא בתרא ד', דניאל. הוא דניאל. דניאל הולך חזור, הולך חזור, אומר לאסתר המלכה, בעלך קרא את הבגדים, לבא שק, אל תשאלי, נראה קטסטרופה. אז עדיין לא היה במודה ללכת עם מכנסיים עם חורים. טוב מורה, אותו עם חורים, אומר, מה זה הדבר הזה? מה? היא שולחת לו בגדים חדשים מלייבוביץ', 44 לונג, אומר לך ככה, חליפה חדשה עם חולצה, בבקשה, עם הניבה, תעשה חדש, הכל. מה זה? ולא קיבל. היא שולחת את האתך, היא רוצה לברר, לדעת מה זה ועל מה זה. מה זה לדעת מה זה ועל מה זה? תשאלי, למה קראת את הבגדים? למה אתה לא מקבל בגדים חדשים? אומר הספר שרתי, כמו שאמרנו משך חוכמה מקודם, ישנם שני חטאים שהשטן מוציא אותם החוצה בכל פעם. כאשר אנחנו לא טובים בבן אדם למקום, הוא שולף החוצה את חטא העגל. כאשר אנחנו לא טובים בבן אדם לחברו, הוא שולף החוצה את מכירת יוסף. היא מבינה שאם יש דירה שמרדכי קרא את הבגדים, צריך להיות מה? מה צריך להיות? או עגל או מכירת יוסף. זה החטאים. שואלת מה זה ועל מה זה? מה השאלה? אומר הספר שרתי, חטא מכירת יוסף מתחיל במילה זה. למה? אומר המלאך ליוסף, מה? נשאו? מה זה נשאו מזה? מה זה נשאו מזה? אומר רש"י, הסיעו עצמה מן האחווה. אומר בעל התורים, איפה הוא לוקח? אומר צריכה שפתי חכמים, איפה הוא לוקח? כי זה בגימטריה 12. שמעתי אומרים שהם לא רוצים להיות 12 שבטים. מספיק להם 11 שבטים. נשאו מזה! מגיע לשמעון ולוי, אומרים אחד לשני, הנה בעל החלומות על הזה. אז החטא הזה מתחיל במילה זה. איך מתחיל חטא העגל? כי זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו. אז זה נקרא זה, יפה מאוד. חוץ מזה, בשעה שרקדו מסביב לעגל, מה הם אמרו? זה אלוהיך ישראל אשר אלו חמרת מצרים. אז איך קוראים לזה? זה! שואלת אסתר המלכה לדעת מה זה ועל מה זה? על איזה זה יצא? אומר מרדכי, אם קראתי את הבגדים ולבשתי שק, מה יצא? בחטא העגל מישהו קרא בגדים לבש שק? איפה קראו בגדים?
הביאו ליעקב אינו את הכותונת, הקרן והכתונת ממך, מה עשה? ויקרא יעקב שמלותיו, ולבא שק, אז עשיתי אותו דבר. מרת אסתר, זה הסיפור? לכנוס את כל היהודים, וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים, גם אני ונערותיי עצום כן, בקשה לצום שלושה ימים, גם אני ונערותיי עצום כן, אומר החתם סופר, אנחנו נאכל שעתיים קודם. כן, בגימטריה 70, לא נצום 72 שעות, כי נצחה ללכת לחשברוש. אם אני עצום 72 שעות, אני לא בטוח שאני אזכה להגיע לחשברוש. בת כמה הייתה הגברת, אתם יודעים? דעה אחת 75, דעה אחת 80. בן פורת יוסף. כדי למצוא חן בעיני החשברוש, יש סיכוי, ברוך השם. בת 80, היא צריכה לאכול קודם. ניסיתם פעם לצום שלושה ימים? מוצאי כיפור, יש אנשים יורדים למעלה לברכת הלבנה, מחפשים את הלבנה, לא רואים אותה. איפה זה? הם רואים רק גבינה לבנות, עוגיות גבינה. לא רואים ירח, יבואו ב9 אחרי שיאכלו משהו. 72 שעות לצום! לא לאכול מצות, לא לשתות יין, לא בקוסות, שום דבר לא. למה? כתוב במפרשים, אמרה אסתר המלכה, ריבונו של עולם, אם להשמיד, להרוג ולאבד, תשכח מזה. אין יותר אכילת מצה, אין יותר אכילת מרור, אין יותר ארבע כוסות, אין סיפור יציאת מצרים, תשכח מזה. המצווה הזאת של פסח שציווית אותנו, שיצאנו מצרים, אין יותר מצווה כזאת. זה מה שהיא רצתה לו ריח חמש המים. אומרת אסתר, אם זה הדבר, למה? אמר הקדוש ברוך הוא, אתם מכרתם את אחיכם מתוך אכילה ושתייה, תמכרו להשמיד, להרוג ולאבד מתוך אכילה ושתייה. לכן מה? לכנוס את כל היהודים, תחבר אותם, תלכד אותם. וצומו לתקן את מה שהאחים אכלו. יוצא שפורים התעורר מחדש חטא מכירת יוסף. אז מה המצוות שאנחנו עושים? אכילת יש לנו סעודת פורים וקריאת מגילה. זה בין אדם למקום. תודה רבה לקדוש ברוך הוא שהציל אותנו מן הגזרה. אז זה קריאתה, זו הילולה, זה ההלל. חוץ מזה רצו לקחת לנו את הגוף. מה אתה נותן מתנה לגוף? אוכל. אוכל של פורים, זה התיקון לגוף. יש לנו גם שתי מצוות בין אדם לחברו, משלוח מנות ומתנות לאביונים. אלה שני החלקים ששייכים לבין אדם לחברו. זה התיקון שיש לנו, שתיים מזה ושתיים מזה. אלה הדברים שיש לנו. אם ככה יוצא שכל הפורים בא לתקן את העניין של מכירת יוסף, וזה נפל בחודש אדר. נפל בחודש אדר כי מזלו של החודש הזה הוא דגים כנגד יוסף הצדיק. אם ככה אני רוצה לומר על רבי משה אוריאל, זיכרונו לברכה, ורעייתו הצדקנית, מרת רות, תחיה. זוג, שאני לא יודע כמה אתם מודעים למעשה החסד שהבית הזה הוציא מקרבו. אם אפשר לומר על משה אוריאל כמה שלם הוא היה במידות של בן אדם לחברו, כמה מעשה חסד התגלגלו מתחת ידו, כמו שאנחנו אומרים, ביודעין או שלא יודעים. מישהו פנה אליו ואמר לו, תשמע, המשפחה, שמעתי בבית חולים, מישהו אמר לו ש... מאוד קשה בבית, אין מזגן, וזה, הוא אמר, השם יעזור שיהיה לך. הוא בעצמו דאג מתוך בשפוז בבית חולים, שיביאו למשפחה הזאת מזגן, בדרכים לא דרכים, בדרכים שהוא נתן, וארגן אחרים שיתנו, ובא נכנס מתקין, אומר שלום, מי שלח אותך? אומר, לא יודע, מישהו שילם, אמר להתקין לכם מזגן. אף אחד לא יודע. יש הרבה אנשים שעושים חסדים ורעש בצלצולים, וכולם שומעים מזה וכולם יודעים מזה. הוא היה אלוף החסד, אלוף החסד, אלוף התורה, כמה שיעורי תורה הוא ארגן, גם כשעת חוליו שבא ומסר שיעורי תורה בבית, בבית שלו היו אברכים שבאו ללמוד איתו במסרו שיעורי תורה, הוא דאג להביא עוד אנשים שיבואו ללמוד. כמה הוא אהב תורה, כמה הוא חיבב תורה, כמה הוא היה אדם שלם בשני הלוחות המצומדות, בין אדם למקום ובין אדם לחברו. שמעתי פעם ממורי ברבי הרב שטיינמן זצ"ל, כולנו מכירים את הגמרא במסכת חולין בדף זין, אומרת הגמרא שרבי פנחס בן יאיר רצה לעבור את נהר גינאי, אמר לו, גינאי, גינאי, חלוק לי ממך, והוא חלק פעם אחת ועוד פעם ועוד פעם שלוש פעמים. למה? הוא הלך לפדיון שבועים, כך מופיע שם. בירושלמי דמאי כתוב, שרבי פנחס בן יאיר הלך למסור שיעור, הלך למסור שיעור, והתלמידים שלו חיכו לו בגדה השנייה של הנהר, הוא איחר את המעבורת. הוא אמר, נהר גינאי, תחלוק לי ממך, אם לא, גוזרני עליך שלא יעברו לך מים בעולם. עבר לצד השני, חיכו לו התלמידים בצד השני, שאלו אותו, רבי, גם אנחנו יכולים לעשות ככה? אנחנו גם יכולים לעשות, ראינו שאמרת לנהר והוא מיד ציית לך, גם אנחנו יכולים? תנסה, מה יכול להיות, תראה אם זה עובד או לא. מה הכוח? אמר להם רבי פנחס בן יאיר, כל מי שיודע בעצמו
שלא פגע בחברו אפילו פעם אחת, יכול לבקוע את נהר גינאי. מי שיודע בעצמו, כך אמר רבי פנחס בן יאיר, אמר הרב שטיינמן, ראית? קריטריון לבקוע ים, לא כתוב לדעת שולחן ערוך, לא כתוב לדעת טור, מה כתוב? יודע בעצמו שלא פגע באדם מעולם. זה היה משה אוריאל, היה אדם שלא פגע בזבוב, דאג רק להיטיב ורק לעשות טוב לכולם. זו הייתה המידה שלו, והמידות שלו יעמדו לו לזכות, לו ולרעייתו תחיה, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יאריך ימיה בטוב ושנותיה בנעימים, היא ואימו וכל בני משפחתו, אימו מרת אסנת וכל בני המשפחה, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יביא להם נחמה, והוא, רבי משה אוריאל מלמעלה, כתוב בחז"ל הקדושים, אחים באספיידא דאתם קיימנה, נותנים לאדם מן השמיים לבוא ולהשתתף באספד שאומרים לעילוי נשמתו, כי הוא מקבל עלייה מהדבר הזה, כיוון שברגע שמדברים בשבחו, זה עושה קידוש שם שמיים בעולם, מתגדל ומתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, וזה תכלית יהודנו בעולם, מה אנחנו מחפשים פה? רק להרבות פה שמיים, יהי כבוד השם לעולם, זו המטרה שלנו, כל הנקרא בשמי, לכבודי, בראתי ויצרתי ועשיתי. וזכנו הקדוש ברוך הוא, אנחנו נראים כולם בעזרת השם, שמשיח אוטוטוט עומד בפתח, כמו שכולנו מרגישים. אם אתה רואה אומות מתגרות זה בזה, אתה רואה מה נעשה בעולם, כולנו מקווים שבעזרת השם, השנה, חג הפסח, נחוג אותו בבית המקדש, זה לא צריך לקחת הרבה זמן, עוד לא יגמרו להקים את החוף המוצב של הביידן, כבר אז בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ינחית מלמעלה את בית המקדש, לא צריך אישורי בנייה, לא מבית משפט ולא מראש עיריית ירושלים, רש"י אומר זה יורד מלמעלה בנוי, זה יורד מכה אחת בלי שום אישורים, בחמש דקות רק מתקינים את השערים של קורח שנכנסו בתוכו, כתוב בחז"ל, ברגע שיוציאו את השערים, תבואו בארץ שעריה, את השערים יוציאו מלמטה, ירכיבו אותם, ובעזרת השם השנה נקריב מן הסבכים ומן הפסחים בבית המקדש, ונזכה כולנו לתחיית מתי ישראל, בבניין בית הבחירה, ובתחיית מתי ישראל ברחמים גדולים, במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חופץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.